שלום לכולם, כאן כפיר מצוות PC Galaxy, והיום הכר את האפליקציה. בפרק היום אני הולך להכיר לכם אפליקציה בשם What's His Face. האפליקציה פותחה על ידי אסף בן דור, היא חינמית, היא מגיעה לאייפון, אייפד וכל מה שמגיע מאפל. יש לה מפתח עוד כמה אפליקציות, אותן תוכלו לראות בפוסט שבאתר, אבל כרגע אני אתמקד באפליקציה הזו. מה שהיא בעצם עושה זה משחק. אתם צריכים לראות תמונות של חברים שלכם מהפייסבוק ולנחש את השמות שלהם. ככה תוכלו לראות כמה באמת אתם חברים טובים ומי באמת מכיר את מי. אז פשוט ניגש לאפליקציה. יש בה מוזיקה קטנה בהתחלה ובמהלך האפליקציה, אני אכבה את זה כי זה טיפה מפריע, אבל ניתן לכם לשמוע, זה... יש לכם קולות שקוראים ספירה לאחור, פשוט תשמע את זה. בקיצור זה הייתה המוזיקה. עכשיו אני אנסה לעשות משחק קטן, אני מודה מההתחלה אני גרוע אש, אז ננסה פשוט. יש לי בסביבות ה-500 חברים בפייסבוק ואני מודה אני לא מכיר את כולם. אם אני מכיר בערך אולי 100 פחות אפילו. בכל מקרה אני אנסה לראות מה אני יודע ואת מי אני מכיר באמת, וסליחה את מי שאני לא מכיר. Let's play again. כמו שאתם רואים זה מריץ את התמונות, אתם צריך ללחוץ כדי לעצור את ההרצה ולהתחיל לקליט את השם. מן הסתם זה אמור להציג רק שמות באנגלית, כי זה יהיה מוזר לקפוץ מאנגלית לעברית, אבל זה הציג לי פעם או פעמיים שמות בעברית גם, שלא היה לי מושג מה לעשות, אבל בכל מקרה נצא לדרך. תמונה ראשונה אין לי מושג. נקסט. אוקיי. שאין לי מושג איך לכתוב גם. נקסט. אין לי שמץ. והבא. ובבקשה. תמונה ראשונה. מה עושים עם אלה שיש להם שמות מסובכים? הצלחתי. מי זה הבחורצ'י כזה? אני שמץ, במיוחד שהמספרים מסתירים את הפרצוף שלו. לא שמץ. מצטער מאוד חברים. עוד פחות אבא. לא עוד שגיאה. שגיאה. אני על הגל. בכל מקרה, ניתן עוד ניסיון אחד. אחרון, לא? פתיח מאחור, אחרון. מוסד. שום שלי. מה אתם עושים בחברים שלי בכלל? שיהיה, אני פרשתי. בכל מקרה יש לכם פה אפשרות לראות את הטבלה של הציונים של הנקודות. בינתיים אני פה לבד, אז תנסו לעקוף אותי כמו שאומרים. ויש לכם אפשרות לשתף את
ציון שלכם בפייסבוק, שכמובן תעשו את זה, תראו לחברים כמה אתם לא מכירים אותם, כמוני. אני מקווה שלא עשיתי לעצמי יותר מדי פדיחות, אני מקווה שנהנתם מהאפליקציה הזאת, בכל מקרה היא פשוטה, אין הרבה מה להגיד עליה, פשוט נסות ותשתדלו לא לעשות לכם פדיחות כמו שעשיתי לעצמי כרגע. אתם מוזמנים להוריד אותה מהחנות של אפסור. במכונה אני מקווה שנהנתם, כאן היה כפיר מצוות PC Galaxy, יאללה ביי.